אהלן חבר'ה, הנה הציוד החדש שהגיע למועדון טקטיק בול. בואו נעבור אחד אחד ונסתכל. מה יש לנו חדש? יש אקדח חדש שנוסף למשפחה של אקדחים של חברת KC שאתם מכירים. למרות שרשום פה KWL, אני חושב שאתם יודעים שזו אותה חברה, רק שזה KWL זה מותג של ארצות הברית. אז מה שאנחנו רואים זה אקדח חדש מסדרה של קולט 1911, נראה יפה כמו כל אקדחים של KC, וצ'ופר קטן ומגיע עם שני מחסניות. זה דבר ראשון. דבר נוסף, יש לנו אקדח שרובכם כבר ראיתם, זה אקדח של חברה חדשה ווינגן שפועל על ידי גז CO2. הוא שחור, היו לנו כסופים וזה שחור. הבובה הזה שאתם רואים פה זה אקדח שהולך להיות פרס ראשון בתחרות ירי מעשי הבא, שזה למעשה אקדח אייקאפה 5.1 של מרוי, שהוא משודרג על ידי יוין קומפני. יש עליו מסילות של אינפיניטי והידית כזאת מצ'וקמקת יפה. הלאה, יש לנו אקדח די חדש בשוק, שבזמנו הוא היה מיוצר על ידי חברת מרוי, שזה PX4. במצאיות זה אקדח של ברטה, ומשהו מיוחד באקדח הזה שיש לו קודם כל הגריפים האלה מיוחדים שמתאימים לכל יד, שמתחלפים ככה באיזי, והנעילת הקנה שלו שאין בה אף אקדח היא על ידי סיבוב, לא עלייה ירידה, אלא שעל ידי סיבוב מתבצעת נעילת קנה. זה גם באקדח האמיתי, גם באקדח האיירסופט. מה עוד אתם יכולים לראות פה? יש אקדחים של מרוי אייקאפה, מקוראים כל מיני סוגים של משקפיים, גם אקדחים שאתם ראיתם לפני כן, M9 רגיל של KC, M9-1 שזה מסילות, USP Match, זיגזר 226, אקדחים שאתם כבר מכירים. בין היתר, מה עוד דברים חדשים? אתם יכולים לראות את הרובה הזה. הרובה הזה, למרות שהוא מיוצר על ידי חברה סינית, מסוגל להוציא מהירות של 171 מטר לשנייה, כן? 171 מטר לשנייה, והוא לא כזה יקר. תוכלו להשיג את זה אצלנו. גם כן מהיום יהיו לנו רובים של APS שאתם מכירים מאימון פתוח, גם ניתן להשיג בקנייה אצלנו. כמו כן, הרובים שכבר הוכיחו את עצמם במטווח שלנו וגם מהתגובות של הלקוחות, זה רובה M4 גז בלואובק של KC, שהוא למעשה רובה מצוין. הפעם מגיע עם שני מחסניות. המחסניות זה בדרך כלל הבעיה ברובי גז, כי הן מחסניות עיקרות. או בקיט הזה נשאר מגיע שני מחסניות. גם רובים של יוקרה של מיליארדרים, המסדה, הפעם בצבע שחור עם קט נשלף מתקפל. מה עוד? יש לנו מסיכות מגן שאתם מכירים של פרסגארד. הפעם המסיכה הזו היא בצבע מנומר כזה, יענו, וגם בצבע חום כזה, חום, ולהיט בצבע גוסט. זה לפי דעתי הכי יפה. מחסניות של KC 17, 19, אייקאפה 5.1, מחסניות M9 של KG Works. יש משתיקי קול יפים כאלה של קינגאוס. מה טוב במשתיק הזה? שיש לו הברגה משני הצדדים, כן, ניחוש טוב. ההברגה הזו, פה זה הברגה נגד הכיוון השעון, כאן זה הברגה עם הכיוון השעון, כך שזה מתאים לכל הרובים. ניתן גם בצבע שחור. מה יש לנו כאן עוד? יש מחסניות, כן, רובכם שאלתם, מחסניות של USP Match, המחסנית הכי גדולה וכבדה. יש קסטומים, זה פיסטון פול מטל טיף, השיניים כולו, השיניים ממתכת, וכמה סוגים מהם. אקדחים 5.1 זה אקדחים של WE של ירי מעשי, שבעצם ראיתם את זה אצלנו, אקדח מצוין לירי מעשי. KP05 ו-06 גם אקדחים של ירי מעשי, אקדחים מעולים.
מחסנית של M9 של KAC שקשה להשיג, אבל הפעם יש לנו. תוכלו להשיג את זה אצלנו. מה עוד? עתיקים, שאלתם הרבה פעמים על עתיקים והיה די קשה להשיג לנו תיקים טובים. הפעם יש לנו תיקים של חברת גרדה שמתאימים לרובי צלפים. תיק ענק, תסתכלו עליי, ענק, מתאים ויפה, מרופד של חברת גרדה. כן, ככה. תיקים של חברת מילפורס בצבע ירוק ומתאים לרובי שר רגיל עם תיק גב כזה, עם הדבר הזה. זה תיק נוסף שחור של סוואט, שמה שטוב בו שהוא יש לו חיבור כמו תרמיל כזה, לשים אותו על הגב. ופה אתם יכולים לראות את ההזמנות שלכם, אז מי שהזמין משהו שידע שהדברים שלהם הגיעו. זה הזמנות של סניף קיסרי. עם הרבה פליג. כן. טוב חבר'ה, זה היה השידור הראשון שלנו. מבזק קצר. stay tuned, מה שנקרא. הנה רון הגיע.